צהריים טובים לכולם, ערב שבת שלום. מזל טוב להחלטה, לכלה, להורים, לחברים, קהל שבא לכבד אותנו. אנחנו נתחיל בטקס המובן, נתחיל בברכות ראשונות שהן ברכות האירוסין, לאחר מכן הקידושים, לפחות להחזיר נשוי, נתחיל שטר פקודה, נשמע 7 ברכות, ובסוף נעלה את ירושלים על ראש שמחה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על האריות, ואסר לנו את הארוסות, והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושים. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושים. אמן. שלום. לא, איפה אתה לא? שמחת, לא? חשבתי שלך. טוב, אנחנו ממש לרגע הרגע שתגידו מקודשת, מקו. טוב, לאחר הקידושים שהכל ברור, אני מבקש להקריא שטר כתובה. רוצה להסביר לרגע במה מדובר. שטר כתובה זה לא כמו שהאחרים חושבים, שקונים פה, רוכשים פה ומוכרים פה, שום דבר לא קונים ושום דבר לא מוכרים. זה בסך הכל חוזה נישואין בין בני הזוג, להסדיר את הזוגיות, וזה תקנת חכמים. החוזה הזה הוא למעשה חוזה בין החתם לבין הכלה, כאשר החלק מחולק בשלושה חלקים. החלק הראשון הוא התחייבות של החתם כלפי הכלה, החלק השני זה הסכמתה של הכלה, אומרת לו שום דבר לא קרה פה, הכלה צריכה לשים. יש פה הדדיות, והחלק האחרון הוא חלק ערבות ואחריות. עכשיו אומנם כתוב בארמית, הוא מסביר את נכונו בעברית